הייתה ליזה, שהייתה בחורה בת 16 וחצי. היו פה רק אסירות, הם פה נכנס, הם פה יוצא, חוץ מהרופאים הגרמנים, רופא אחד פולני ורופא אחד יהודי. הביאו אותם פה, היו בערך חודש ימים, ודוקטור מנגלה בא והתחיל לקרוא להוצאת לניתוחים. קראו את המספרים, 3 לניתוח, ביניהם הייתה עליזה. ועליזה שמע שקוראים לה לניתוח, אלוהים נתן לה כוח של אריה. הזיז את המיטות, עשה להם עמדה, והתחילה לצרוך. ודוקטור שומן עולה עם האקדח ואמר, שיסן דיר, אני הורג אותה. ועליזה אומרת, שיסן, שיסן. דוקטור שומן אומר, ליהודי זה כבוד לתת כדור. יהודי רק במשרפות. ואת תרדי מפה לחדר הניתוח, תזחלי כמו נחש. ואותך אני נתח בסוף. של עליזה, שמתי שניתחו את הבחורה הראשונה, היה זקה, ודוקטור מנגלה נתן הוראה שכולם ילכו למקלט, והוא מטיל את הניתוח של הבחורה השנייה, ואת עליזה, שהוא מנתח דוקטור שמואל עם רופא מלווה שיראה שהוא יעשה ניתוחים אמיתיים. דוקטור שמואל פתח להם את הבטן, הוציא מה שהוציא, לקחו אותה למחלקה, וכל יום היה בא להחליף את התחבושות לעליזה, ועליזה הייתה אומר לו, שטן, מנוול, אני בת 16 וחצי, למה עשית לי ניתוח? והוא היה אומר לו בצרפתית לעליזה, עליזה לה, תשתצלי להישאר בחיים, יבוא יום אחד, עתידי ממני. Thank you.